טוב, אני עשיתי עיסוי בתאילנד והטוסון שלי עושה עיסוי בישראל. אז בואו נראה. העיסוי זה עם ידיים אוטומטיות, לא בני אדם, מברשות, ובסוף יש עיסוי ידיים של הפינוק, הניגוב. אז יאללה, בודי, הנה הבודי, הסאופ, שעושה את הניקיון הכי טוב לאוטו. איזה יופי. וזה כולל מוזיקה. וכולל תופים של כולל תופים של המים. עכשיו אני